החלק השני של העבודה של ירושלים זה שאנחנו זוכים לעבוד על המידות שלנו. צריך לדעת, לשמור את התורה ואת המצוות זה דבר גדול מאוד. כל מצווה פועלת פעולות רוחניות מאוד גדולות. לתקן את המידות זה עוד יותר גדול מזה. המידות, בין אדם לחברו, לא לכעוס, לא להקפיד, להבין את השני. היום, אתמול היה לי שיחה עם מישהו, הוא בתחילת השיחה, היה מישהו שהתנהג אליו לא בסדר, ובתחילת השיחה הוא אמר לי שהוא מוכן להבין שהוא לא הולך להרוג אותו. הוא אומר, אני רוצה להרוג אותו, באמת אני רוצה להרוג אותו, אבל זה לא דרך ארץ, זה לא מתאים עכשיו לחברה שלנו, למעמד שלי, שאני אלך להרוג מישהו. אבל אתה יודע מה, אני לא ארוג אותו, אבל אני יכול להתפלל שהוא ימות, אני יכול לרצות בלב שהוא ימות. אחרי שדיברנו קצת, אז אמרתי לו, תראה, אותו אחד שמצייר אותך, בוא תסתכל קצת על המציאות שלו, הוא מכיר אותו טוב, זה אפילו יש איזו קרבה משפחתית ביניהם. אמרתי לו, תסתכל, גם אני מכיר את אותו יהודי. אמרתי לו, תסתכל על אותו יהודי. אני רוצה לשאול אותך, אמרתי לו, למה הוא עושה לך את זה? אתה באמת, אתה חושב שהוא אדם רע? הוא אומר לו, הוא לא אדם רע, אבל הוא מרגיז. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, הוא מרגיז. עכשיו, באמת אותו אחד לא מתנהג בסדר. ואמרתי לו, בוא תגיד לי אתה, למה הוא מתנהג ככה? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת, למה? אמרתי לו, אתה מכיר אותו טוב, תגיד לי, למה הוא מתנהג ככה? ושמע, בן אדם הזה שרות, ככה הוא אמר לי. אמרתי, למה הוא שרות? הוא אומר, תשמע, מהילדות שלו הוא רק עובר איסורי וסבל וצער. עכשיו הוא כבר התבלבל, הוא כבר לא יודע איך להתנהג. אמרתי לו, תשמע מה שפיך אומר. אתה בעצמך מלמד עליו את הזכות הכי גדולה שהוא מתנהג, כי הוא לא יודע בכלל למה הוא מתנהג ככה, אמרתי לו. רוב עם ישראל, אנחנו אומרים, לא יודע אם כולם, אבל רוב עם ישראל, גם שמתנהגים לו בסדר, זה בא בעצם מאיזו מצוקה פנימית, טירוף הדעת. אנשים היום, בקושי יודעים בבוקר איזה יום היום בכלל, הם צריכים להסתכל בשעון של, בטלפון שלהם, נזכר מה התאריך ואיזה יום, מרוב הבלבול שקורה. לכן, הרבה מהדפוסי התנהגות, זה בא בעצם, אם אנחנו מסתכלים בעומק הדבר, זה בא בגלל מצוקות נפשיות, לא מחלות. מצוקה נפשית זה לא מחלת נפש. מצוקה נפשית זה צער, שאדם נמצא באיזשהו צער, וזה גורם לו להתנהג בצורה מסוימת. באמת, אם אנחנו מסתכלים, אני לא יודע אם לא 99% בעם ישראל, או אתה יודע מה, לא נגזים, 97% לא מתנהגים היום בגלל מצוקות נפש. זה איפשהו זה מסתובב באחוזים האלה, ודאי, בדבר הזה. רוב עם ישראל בעצם זכאי, גם שמתנהגים לו בסדר. זה איזה עבודה גדולה יש לנו ללמוד, להסתכל בעין טובה, להכיל, להבין את השני. להבין שהשני דיבר איתי, התנהג, איך שהוא התנהג, זה בא, הוא לא בא בגלל שהוא אדם רע. הוא התנהג איתי בגלל שהוא במצוקה עם עצמו, הוא לא מסתדר עם עצמו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.